בעולם שבו דוגמנית היא גם שחקנית, שחקנית היא גם זמרת, זמרת היא גם מנטורית, מלכת היופי כבר לא יכולה להיות רק מלכת יופי, יש לה עוד הרבה תפקידים חשובים. והשנה החלטנו לשלוח את הבנות לעזור לאיתן. מי זה איתן? בחור חמוד, אבל איך אומרים, טיפחנו. Oh,
פותחים את הקיץ. כל סדר, לא ככה? שלי כבר הבטיחה את מקומה בחצי הגמר, עכשיו נשאר לראות מי הן 9 המועמדות שהצטרפו אליה, לפי בחירת הצופים בבית, והשופטים באחרונה. אוקיי, המועמדת הבאה שעולה לחצי הגמר היא מועמדת מספר 17, לינה מחולה. ועכשיו, מועמדת מספר 6, ספיר יודשקין. הבאה בתור, מועמדת מספר 11, לימאי יושיע. מועמדת מספר 20, שמי חזן. כן. יש מועמדות כבר הבטיחו את מקומה בחצי הגמר, והמקום הבא. שמעו למועמדת מספר 14, נו יבנר! מועמדת מספר 7, שמי זיגדון! ומועמדת מספר 2, קריסטינה זוק! עוד שני מקומות נותרו. מועמדת מספר 10, טל בן שושן! האחרונה שעולה לשלב חצי הגמר היא מועמדת מספר 15, סוף הזולת! אוקיי, אז מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב גדול לכל הבנות שממשיכות איתנו לשלב הזה. ואם אנחנו כבר מדברים על מלכה, קבלו אחת אמיתית, עם מלך אמיתי, שירה מימון ושמעון בוסקילה.